במצרים החדשה גוברים הקולות החותרים להתפייסות עם איראן. צבי חזקאלי, מה זה אומר לגבינו? זה אומר שבעצם המדינה הגדולה מצרים עוברת את השינוי הגדול. אנחנו קצת שכחנו את כיכר תחריר, שכחנו מה קורה, אבל בואו נראה לאן פניה של מצרים. ניכנס פנימה לתוך מצרים, הנה חומר שאנחנו אוספים בשבועות האחרונים. קודם כל, כיכר תחריר עדיין לא ריקה, הכיכר לא ריקה. זה מהימים האחרונים? זה מהימים האחרונים, השבוע, כיכר תחריר, הם חוזרים לכיכר. מדוע? הם עכשיו רוצים שיחזירו את מובארק? לא, הם רוצים שיחזירו את מובארק לגזר דין מוות בכיכר. מיד תראה. אתה יודע, באמת, שאלת? אז בואו נכניס את הקטע הבא ונראה את מה הדורשים בכיכר תחריר. בואו נבקש מהבמאי, מיד להכניס את ה-VTR הראשון. הנה. رئيس المخلوق الفرصة متاحة أمامك لكي تدافع عن نفسك فإذا أردت الدفاع فلتحضر هنا لكي يحاكمك الشعب وفي الجمعة التالية سنذهب نحن إلى شرم الشيخ ونأتي إليه الموت للطاغية مبارك الموت للطاغية אתם מאמין? מלא אנרגיה עוד יש להם. יש עוד הרבה אנרגיה. ניקוי האורוות רק מתחיל. אנחנו ראינו קטע טלוויזיוני במהפכה שבאמת הפילו את מובארק והעם כביכול יצא מהכיכר. עכשיו הם חוזרים כדי לנקות את האורוות. ניקוי האורוות מתחיל במצרים, מערכת המשפט המצרית. שימו לב, שלושת אלה שיושבים כאן, מזכ"ל מפלגת השלטון, שר התיירות ושר הבריאות, יושבים כאן במדי אסירים של בית המשפט המצרי, מראים את המעצרים שלהם, מסקרים את הכניסה אל תוך חשבונות הבנקים שלהם. ג'ימי מובארק, ג'מאל מובארק, מזומן לחקירה, לאבא יש צו יציאה, לאבא מובארק צו יציאה מהארץ. תראו איך יושבים בחירי השלטון. צו איסור יציאה. צו איסור יציאה, מה אמרתי? כן, צו יציאה. צו איסור יציאה. ותראו את אחמד עיז, שזו הייתה הדמות הכי חזקה, מזכ"ל מפלגת השלטון, המפלגה הלאומית הדמוקרטית, יושב כמו אחרון השפוטים בזנזן המפורסמת של בית המשפט המצרי. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה קודם כל אומץ מאוד מאוד רציני של מערכת המשפט של המוסדות המצרים. אין התקפלות, אין, בוא נאמר, כיפוף ראש כלפי המועצה הצבאית. מבחינה אזרחית קורה משהו במצרים וזה ניקוי אורוות ממש טוטלי. מדהים לראות את זה, פשוט מדהים לראות את זה. מבחינת ג'ימי מובארק עוד נמצא במצרים? בטח, בשארם, כל המשפחה בשארם. יש שמועות שאשתו, סוזן מובארק כבר עזבה. הייתה ידיעה בשבוע שעבר שאולי הוא כבר יצא לטיפולים בגרמניה, אותו מקלט. מובארק עצמו, אבל המצרים מתעקשים לשפוט את כולם, וזה קורה. וזה קורה, זאת אומרת, הצבא פה מעניין, המועצה הצבאית העליונה משחקת פה תפקיד שמעלה בכלל בעיתונות המצרית את השאלה על תפקיד הצבא. תראו, טנטאווי כמעט ולא מדבר. ההתבטאות הראשונה והיחידה שלו הייתה בדיוק לעניין הזה של איראן וסוריה. אבל הוא קורץ לעם ואומר, חבר'ה, ביחד עשינו את זה. בעצם הצבא הוא זה שאמר למובארק לך מהיום הראשון. היום אנחנו מבינים את זה, ולא עומר סולימה, ולא כל התהליך הזה שמובארק עשה. מהיום הראשון הצבא אמר למובארק, אין מצב, אנחנו לוקחים את המושכות לידינו, וזה מה שקורה כרגע. עכשיו כל השכן. הם רוצים אבל את המושכות, כי הרי מי שמסתכל קדימה במצרים, המדינה הזו הולכת להתרסק. יפה. אין תיירות, אין רזרבות, כל הכסף יצא החוצה, תכף ייגמר להם האוכל. מעבר ליותר, ואני מוסיף, ירידה בביטחון האישי. זמן חיסול החשבונות, אין משטרה חזקה, אין שלטון חזק, נכנסים למוקדי משטרה, מחסלים חשבונות, הרוגים, מתעללים גם בקופטים. האיזון הופר, בטח ובטח שאתה מדבר עכשיו על העניין הזה של הכלכלה ושל התיירות, תראה אגב מה קורה בסיני, ובטח ובטח תיירים שהיו רגילים לרדת לאסואן, זו המכה של המדינה. עכשיו, כל השאלה, הצבא מאוד מתחשק לו להשאיר את השלטון בידיים, השאלה למי מעבירים את זה. למי מעבירים את זה? וזו בעיה. ההנהגה היום של מצרים, כולל כל המועמדים, ברד, אי וכולי, הם לא כאלה שיכולים לצאת מצרים מהבוץ, צריך לומר את זה. ולכן כל יום שעובר עד הבחירות, זו שקיעה בבוץ, וזו בעיה למצרים. הם באוויר החופש והחירות. מה שברדי? ברדי מריץ את עצמו לנשיאות. הפלטפורמה אנטי-ישראלית. בוודאי, בוא תראה פלטפורמה אנטי-ישראלית. הנה רעיון של ברדי, הוא נשאל מה קורה במקרה של תקיפה בעזה. מה שהיה בדוגמה בעופרת יצוקה. מה היה בעופרת יצוקה? ישראל תקפה, מובארק אמר, חבר'ה תמשיכו, אפילו תקטשו את ציר פילדלפי, לי לא אכפת. הנה מה שברדי יעשה או אומר, מציע לעשות בזמן של תקיפה, אם הוא יהיה נשיא. إذا إسرائيل حاصروا واعتدت على غزة موقفك أنت كرئيس جمهورية هيبقى إيه؟ أنا ما أقدرش أشتغل لوحدي، فين العلب العربي؟ يعني أنت ممكن تبعت قواتك المسلحة ساعتها وأنت رئيس جمهورية لصد هذا العنوان على غزة؟ في اتفاقية دفاع مشترك، فلسطين جزء من اتفاقية الدفاع المشترك، لابد أن أعيد التوازن بين القوى العربية والمصرية وبقية العالم. النهاردة أما
إسرائيل بتاكل أرض غزة أرض الفلسطين، أما بتضرب بقرارات الأمم المتحدة عرض الحائط. بتعمل كده ليه؟ لأنها ما عادش في توازن قوة، وهي تعلم إن ما فيش حكون رد فعل. لابد إن النهاردة نظرة مختلفة تماما لمصالح مصر القومية التي لا تتغير بتغير الزمن ولا الظروف. הוא זוכר איך מדברים ערבית, אני רואה. כן, הוא מדבר, נכון, באמת, זה לא ערבית מצרית ממש, אם תרצה, זה לא מוברק שמדבר בשפת הרחוב, נכון? הוא עכשיו קונה פופולריות דרך איך? אנחנו נגד ישראל, אנחנו, שוב, אף אחד לא מדבר על ביטול ההסכמים. גם נביל אל-ערבי, שמיד תראו, שר החוץ המאוד מאוד קשוח, לא מדבר על ביטול ההסכמים, אבל כן מדברים על דקדוק בכל מה שקשור לעמדת מצרים בנוגע לשכנות. ופה זה מביא אותם לסיפור איראן וסיפור סוריה. ההתבטאות הראשונה של טנטאווי הייתה, צריך לשפר מחדש את היחסים עם סוריה. עכשיו, הסורים רואים את זה כניצחון לעמדה שלהם, לעמדת ציר הרשע. ראש המודיעין, זה שהחליף את עומר סולימן, השר המודיעין שהחליף את עומר סולימן, היעד הראשון שהוא יצא אליו, סוריה. עשה קודם כל סולחה עם מי? עם האחים המוסלמים ועם חמאס. חאלד משעל אמר לו, נגמר מעצר הבית, אתה יכול לבוא לקהיר, דף חדש עם חמאס, דף חדש עם סוריה, ובעיקר, וזה הדבר הכי מדהיג בסיפור שלנו, אני לא יודע, אלון תאמר לי איך זה נראה מבחינת ישראל, אבל הדף החדש עם איראן, תראו, מאוד קשה היה למצרים לבלוע את הגלולה הזו אחרי המהפכה של איך מחדשים יחסים עם מדינה שברחוב הראשי שלה, הרחוב הראשי שלה הוא על שמו של רוצח סאדאת, איסלמבולי. אבל בזמן שרוצחי סאדאת כבר שוחררו מהכלא, אפשר כבר לרבע את המעגל, אפשר לעשות הכל. היום איראן מתנהגת כאילו מצרים באה לבקש ולשחרר לפתחה. הזכיר לי את זה, זה מקור מצרי, הוא אמר, זה בדיוק כמו שקרה לאבו מאזן וחמאס. חמאס עשו הפנחה נגד אבו מאזן, אבו מאזן אמר, אני אשאר בגדה. היום אבו מאזן רוצה לרדת לעזה, אומרים לו, אנחנו לא יכולים לערוב לביטחון שלך, תישאר בבית. בדיוק כמו שאיראנים עושים עכשיו למצרים. שימו לב את שר החוץ המצרי החדש, נביל אל-ערבי, מדבר על התפנית המשמעותית ביותר באסטרטגיה של מצרים, חידוש היחסים האמיתיים עם, עם איראן, ולאחר מכן אחמדינג'אד עונה לו היום, ממש לפני כמה שעות, עונה לו על ההצהרה הזו, הנה. ان ايران لا يجب ان نقول عليها انها عدو دوله موجوده في المنطقه كل الدول اللي في العالم عندها سفارات في ايران ما عدا دولتين امريكا واسرائيل ما بقاش عندنا خوف نفتح على دول احنا قلنا هنفتح صفحه جديده على كل دول العالم وده لتحقيق مصالح مشتركه لدينا رغبه قويه في تطوير علاقاتنا بكل الدول وخصوصا مصر ما يجري في المنطقه يشير بوضوح الى ضروره تطوير مثل هذه العلاقات فالمستقبل سيكون مشرقا امام الشعوب الاسلاميه לא, האיראנים הרי זה לא סוד, הם חותרים להגמוניה אזורית ומעבר לזה. בוודאי. להיות מנהיגי העולם המוסלמי, יש באמת ערבי שרוצה שפרסים יובילו את העולם המוסלמי? לא, ואם תשאל את האחים המוסלמים, הם לא יודעים מה לעשות. מצד אחד, הם הכי מפחדים משיעה שתתפשט שעה, ואומרים שהשיעים, אם יהיה להם פצצה, הם יכוונו אותה אליהם ולא אלינו. אבל עם זאת, אחרי ההפיכה, מה אתה יכול לומר למדינה שהתחילה את ההפיכות? מדינה כמו איראן, זה אמביוולנטי, אבל אין ברירה. האופי של המהפכה כיפף את מצרים, הקטין את מצרים. מצרים הייתה בעלת ההגמוניה. מי לא התכופף? הסעודיה. לכן סעודיה אומרת למצרים היום, תיזהרו, אין בעל בית במצרים שיעשה את כל השיקולים ואפשר יהיה לסגור איתו את העניינים. אני לא יודע איך טנטאווי בשיחות מ-off the record עם הישראלים, עם הסעודים, עם האמריקאים. כרגע זה נראה שזה שחרור של לחץ שהיה שנים. הם לא אהבו את זה שמוברק הלך עם ישראל לכל מיני הרפתקאות, תקיפות קור וכל מיני מעבר בתעלת סואץ כמו התקיפות בסודן שהיו. אגב, יכול להיות שבתקיפה הזו כבר המצרים היו מחוץ לתמונה הדוקה כמו בזמן מצרים. ולכן זו נורה אדומה. עכשיו, יש כאלו שאומרים זו הורדת לחץ ואיזון. בסופו של דבר מצרים תתאזן. עכשיו השאלה הגדולה לגבי הבחירות, מה יהיה בספטמבר? האחים המוסלמים רצים לבחירות. מיד תראו את המועמדים שלהם, האחים המוסלמים מתגייסים, אבל בתוך כל הגיוס הזה גם יש פיצול. וזה דבר מאוד עד, כי אין ראש אחד לאחים המוסלמים, זה כבר ברור. יש את דור הביניים שאומר, אנחנו צריכים ללכת עם הצעירים החילונים, אסור לנו ללכת לאג'נדה איסלאמית, ויש את המנהיגים השמרנים של האחים המוסלמים שאומרים, אנחנו צריכים, הנה כאן, זה מוחמד בדיה ומהדי עקף, ההנהגה הוותיקה, הם אומרים, חברים, מדינה איסלאמית, זה הזמן. עכשיו, הפיצול הזה יכול להוריד להם בקלפי הרבה, ויכול להיות שהאזרחים עוד ילכו ברוח ברדי, עמרו מוסה, אינני יודע. אבל זו גם נקודה לדעת, האחים המוסלמים מתארגנים, אבל עם זאת, הם מפוצלים, ועוד חידוש אחד לקראת הסוף, מפלגות יותר קיצוניות מהאחים המוסלמים, כבר הודיעו על מועמדות בסגנון סלאפים, אל-קאידה, בואו תראו מועמד סלאפי שבקמפיין הבחירות שלו לא ידע מה לעשות, אז הוא חיבר שיר נגד מובארק, עלה עם זה וכבר הבטיח כמה אלפי קולות. בואו תראו קמפיין בחירות של מועמד סלאפי נוטה אל-קאידה במצרים, הנה. תבארק מן נזע מולק מובארק פרחל וכל המופסדין ג'וארק
بالأمس كنت تقود أفضل أمة نحو الفساد، وكان ذلك عارك، قد كنت قبلا في البلاد معاندا، واليوم فرحل أنت غير مبارك. משחק מילים. חרוזים לא משהו. נכון, לא משהו, כן. לא, אבל היה די מתוחכם. המשקל אבל היה קצת... היה בזה עומק. חברים, רק מילה אחת. לקראת הבחירות, שימו לב, דברים קורים במצרים, פנימה והחוצה. כל התהליכים האלה, עוצמתם תיוודע רק אולי אחרי הקיץ. תודה רבה, צביקה, תודה.